פשוט חזרתי להתמכרויות שלי, שזה אומר לוותר על עצמי, זה אומר לנסות להיות מישהי קצת אחרת, זה אומר לרבוץ במקומות שכבר לא התאימו לי, התאמצתי מאוד להיות חזקה, לשדר מצליחנות וכוח, כמו התדמית שלי. שאגב, תדמית, אני מגיעה ממשפחת בנאי, משפחה של כוכבים, גיבורי תרבות, כמו יוסי בנאי וגברי בנאי, ושחקנים ויעקב וחיים, וכל שנה התווספו עוד ועוד אומנים, וכל העניין הזה של פרסום היה מאוד נוכח בחיים שלי. אפילו במשפחה המורחבת, התייחסו אליהם, אל המפורסמים, כאל מורמים, זאת אומרת, התעסקו בהצלחה שלהם ובתדמית שלהם, במה הם ופחות במי הם, כאנשים. וכבר כילדה אני קלטתי כמה הם עובדים קשה, המפורסמים, כדי לתחזק את התדמית, את הפרסונה. וההבנה הזאת היא הגיעה עוד יותר, הבנתי אותה כשבגרתי והפכתי בעצמי לשחקנית מפורסמת, למותג הזה, אורנה בנאי, והבנתי שאני חייבת לתחזק, והמשכתי לתחזק את התדמית הזאת, בזמן שבתוכי התגוררה אורנה, הילדה, שכבר הספקתם להכיר בשעה האחרונה, אורנה שמרגישה לא ראויה מספיק, לא שווה מספיק, והדיסוננס הזה, הפער הזה, הוא קטלני. כי אני אמנם גדלתי, אבל יחד איתי גדל גם חוסר הביטחון והבושה. וזה מאוד מסוכן, כי זה מתפשט כמו דלקת שמזניחים. וכל הזמן הזה פחדתי פחד מוות, שאנשים ובעיקר בנות זוג שלי יגלו את זה, שאני לא כמו התדמית שלי, ושאני לא כל כך כלילה וזורמת, ושהרבה פעמים מה שאני רוצה זה פשוט לחבוט את העולם ולהתחבא. והעייפות הזאת שנחתה עליי כמו שמיכה כבדה, פשוט הרחיקה אותי מאנשים שאהבתי ושאהבו אותי. לא יכולתי לשאת את המחשבה שהם יראו אותי כל כך פגיעה וחלשה. והגוף שלנו הוא חכם. בהתחלה הוא נותן התראה, נדלקת נורה כמו באוטו, ואם אנחנו לא מקשיבים לו, הוא קורס. ואני לא הקשבתי. במסגרת הדוקטורט שלי, ככה, על הנפש האדם, מצאתי שטיפול בהחלמה בקבוצה עשויה להיות מאוד אפקטיבית בשבילי, והצטרפתי לקבוצה של אנשים שסובלים מהתמכרויות. למה התמכרויות? כי אני חושבת שהבנתי שהחרדה שממנה אני סובלת, היא בעצם איזה סוג של התמכרות לסבל, למחשבות לא טובות. והצטרפתי לקבוצה של אנשים, קבוצה נפלאה, של אנשים שהחיים פשוט התרסקו להם, והם הגיעו לשם כדי להשיג אותם בחזרה, כדי להחלים.